מיכל, מה אני יכולה לעשות אם אני כל הזמן משווה את עצמי לאחרים ומרגישה תסכול? השוואה לאחרים זה בעייתי. זה כאילו שנשווה מלפפון לבננה. מה הקשר? כל אחד מאיתנו הוא יחיד ומיוחד. השוואה יכולה להיות טובה כשאני לוקחת דוגמה ממישהו, שהוא נותן לי השראה, שאני לומדת ממנו ואומרת, וואלה, הוא הצליח, אני רוצה בדרך הזאת. אבל ברגע שההשוואה הופכת להיות הלקאה עצמית, אני לא מספיק טובה לעומתו, אני לא מספיק חכמה, אני לא מספיק מצליחה, אין לי מספיק לייקים, וכל אחד בהשוואות שהוא חי לגביהם, אז למעשה מה שאנחנו עושים זה מרסקים את הערכה העצמית ואת הדימוי העצמי שלנו. והבעיה המרכזית בהלקאה עצמית זה שהיא מסרסת לנו את האמונה ביכולות שלנו, ואם אנחנו לא מאמינים שאנחנו יכולים משהו, אז בחיים לא נתקדם לעברו. ולכן השבוע שימו לב, כל פעם שאתם מרגישים שיש השוואה שמובילה אתכם להלקאה עצמית, תחליטו לפרגן לעצמכם במקום.